כ-20 מתושבי היישוב יקיר שבשומרון החליטו לעשות מעשים טובים עבור נזקקים במסגרת עמותה שהקימו ונקראת עושים טוב, ומגיעים לבתי הנזקקים ומכניסים להם אור לביתם. עוד בכתבתה של טל מאיר. בארבע וחצי שעות אנחנו עושים מהפכה קטנה בבית. יום שישי, 7 בבוקר. בזמן שמרביתנו נכנסים לאווירת סוף השבוע, חברים באוטו יוצאים ליום עבודה חדש, הפעם בהתנדבות. חמישה שקלים? לא, 4 רולרים, תביא. גם רולרים אנחנו. 4 רולרים. השלמות ציוד אחרונות ויוצאים לדרך. כ-20 גברים נוסעים לשפץ בית של משפחה נזקקת באחד מהיישובים בשומרון. הרעיון לקחת אנשים עם יכולות וכוחות לבוא לבית ולהרים אותו. כל זה מתנהל מול עובדות רווחה ורכזות קהילה ביישובים שמפנות אותנו למשפחות, מקבלות גם את ההסכמה שלהם לזה שאנחנו ניכנס לבתים, זה לא דבר פשוט תמיד. שיפוצניקים המתנדבים פועלים במסגרת עמותה שהקימו, ושמע עושים טוב. צריך להכין את החדר לצביעה, בסדר? להכין את הכל באמצע, לשים על זה ניילון. ולראות אם צריך תיקוני שפכטל. העמותה הוקמה על ידי משפחות מהיישוב יקיר, חלקם משפטנים, אחרים הייטקיסטים, אנשי צבא קבע, ויש גם רופא. במשך חודש הם נערכו ליום הזה כמו למבצע צבאי. תריסים סידרנו, נכון, עריכים הוא עשה גם. עריכים סידרנו, צבע, מקלחון, ניאגרה החלפנו, בית מנורה החלפנו. היוזמה החשובה הזו שלהם נחוצה לעשרות משפחות נזקקות שיש ברחבי השומרון. פות מעבירה מצבים, חום, קור, במוד. כפתור שני, חום, קור. לראות מזגן בבית הזה. 8 שנים לא חשבתי לרגע את מזגן. ככל שיהיו יותר ארגונים כאלה, יותר אנשים שיהיו שותפים בדבר הזה, כך זה יוצר מהפכה חברתית ולעשות טוב לאנשים שצריכים. אלוהים שלח לך מתנה. מתנה? זה לא מתנה, זה פשוט... נס, אה? נס, נס. אנחנו עוסקים לתקציבים להמשיך. כרגע אנחנו על בסיס ציוד אישי, אנשים שמוצאים כסף מהכיס האישי והפרטי שלהם, ויש איזו הגבלה. יאללה חבר'ה, להתחיל לנקות! 4 שעות אחרי, ובאוויר יש תחושת התרוממות. המתנדבים מסיימים שיפוצים וניקיונות אחרונים, ממהרים הביתה להתארגן לכניסת שבת. איזה דבר חבל הזמן, תראה ביותר. עם פתיחת הדלת של בני הבית לביתם המשופץ, נכנסת גם הרבה תקווה לפתיחת דף חדש ועתיד טוב יותר. מקסימים, גם אתם רוצים לעזור לחבר'ה האלה, תיכנסו לדף הפייסבוק של עושים טוב.